שלום לכולם, בוקר טוב, שלום לרב בני לאו. שלום ליאת. יש לנו פרשה מרתקת, מלאה בעלילות. כמעט הייתי קוראת להן תל הנובלה, לולא הן היו בחלקן לפחות בעיניים של אישה במאה ה-21 מצערות וכואבות, ככה אני רואה לפחות את חלק מהעלילות בפרשה הזו. הפרשה מתחילה בבריחה של יעקב מעשיו, על פי הנחיה של אמא שלו, על פי הנחיה של רבקה, הוא בורח לחרן, מפחד כעסו של אחיו, אחרי שהוא גנב את בכורתו במרמה. הפרשה מתחילה בתיאור המדהים של סולם יעקב, שבו מלאכי אלוהים עולים ויורדים, ואלוהים ניצב בראש הסולם. יעקב מבין שיש אלוהים במקום הזה, ובעצם קורא למקום בית אל, למרות שרק בסוף סיפורו של החלום, המקרא מספר לנו שלמקום הזה היה שם קדום אחר, קראו למקום הזה לוז, שזה סיפור מאוד מעניין, הוא מגיע שוב אל הבאר, אני מזכיר לכם במשהו סיפור מעט דומה לסיפור של אליעזר ורבקה, פוגש שם את רחל, שהיא רואה צון, הוא משקה את הצון של לבן, של דוד שלו, לבן הזכיר הוא אח של רבקה, הוא מגיע לביתו של לבן, שמקבל אותו בברכה, בזרועות פתוחות, יעקב מתאהב ברחל, מבקש לשאת את רחל לאישה, מבטיח לעבוד תמורתה 7 שנים, וברגע האמת, נוהג בעורמה כלפיו, מחליף את הבחורה בצעירה, אולי גם זה מהדהד משהו לפרשה הקודמת, קארמה, אפשר לומר, והוא עובד עוד 7 שנים, וניסה לאחר מכן לרחל, ואחר כך כל סיפור הילדים, ללאן הולדים הרבה מאוד ילדים, רחל עקרה, עד שהיא יולדת את יוסף, ורק ברגע שהיא יולדת את יוסף, יעקב מקבל את ההכרעה לקום ולחזור ארצה, שזו נקודה מאוד מאוד חשובה בעיניי, נדבר עליה בהמשך. אחר כך יש לנו את הוויכוח על הרכוש, ואת הסיפור המעניין של הטלאים העקודים, והכסבים והחומים וכולי, חלוקת הרכוש בין יעקב ללבן, לא בטוח שנגיע לכך. לכאן, במה היית רוצה לפתוח, הרב בני? וואי, באמת זאת אחת הפרשות הכי דחוסות שיש לנו, ואני חייב להגיד לך שבשנייה שאת אמרת על הקטע של לחזור אחרי ה-20 שנה שהוא מתחיל לקבל את התנועה, פתאום כאילו הארת אותי ממקום שלא חשבתי עליו קודם, השבוע בלילה שבין ה-8 לתשיעי לתשעה בנובמבר, זה הלילה של ליל הבדולח משנת 38. ואני, את יודעת, כל אחד לוקח את הסריטות למקומות אחרים, אצלי הסריטה של אל הבדולח לוקחת אותי, קודם כל הכרתי עוד אנשים שהיו שם, שהיו בליל הבדולח, הכרתי אותם בילדות שלי, בנערות שלי, בבגרות שלי, הכרתי אותם, ראיתי אותם, חוויתי אותם, ואחד הדברים שאני סוחב מהזיכרון של אל הבדולח מנובמבר 38, זה הקריסטלנחט, שהשם הזה, קריסטלנחט, של הניפוץ של כל החלונות, כל הבתי כנסת השרופים, המדורת אש הזאת של גרמניה, עוד לפני פרוץ פורמלית מלחמת העולם השנייה, היא בעצם סוג של ניפוץ של אשליה. היהודים חיו במשך שנים, שנים, שנים בגרמניה, באשליה צרובה, שהם גרמנים בני דת משה. יש ספר שטלטל אותי לפני המון שנים, של עמוס אילון, שנקרא רקוויאם גרמני, שמתאר את היהודים האלה, עד ליל הבדולח, עד ליל הבדולח, ששמה מישהו ניפץ את האשליה. ועכשיו אני אגיד, להבדיל או לא להבדיל, אני רוצה שנקדיש כמה דקות ליעקב, שמתחיל להירדם בשמנת של בית לבן. ורגע אחד לפני שהוא שוקע עמוק מדי, המלאך בא ומנפץ לו את החלום, ובעצם מציל אותו וזורק אותו חזרה הביתה, אחרי 20 שנה של כמעט כמעט שקיעה בתוך השמנת. המלאך? המלאך בשם השם, הוא מתגלה אליו בחלום, את יודעת, הפרשה שלנו בעצם, אם את רוצה למסגר אותה, היא ממוסגרת בין שני חלומות של יעקב. יש את החלום הראשון של סולם יעקב, שהוא מקבל הבטחה, והנה אנוכי עמך ושמרתיך בכל אשר תלך, והשיבותיך אל האדמה, אתה תחזור הביתה. ויעקב מתעורר בבוקר ואומר, אם יהיה אלוהים עמדי ושמרני,
וישיבני בשלום אל בית אבי, הוא כל כך מתגעגע, לילה ראשון בלי אמא. ובסוף הפרשה שלנו, גם הפרשה מחזיקה את הכל, בסוף הפרשה הוא חולם עוד פעם. אבל הפעם הוא חולם במקום מלאכים שעולים ויורדים, הוא חולם את הצון, העקודים, הנקודים והברודים, הוא רואה את גלגל הכסף שלו מתרוצץ לו מול העיניים, הוא כבר טייקון, הוא כבר עשיר כמו ממש כגדולי עשירים בארץ, וכגדולי עשירים הכסף נכנס לו לחלום, ושם בחלום השני נכנס פתאום, נכנס את ההתגלות ואומרת, עכשיו קום צא, מיד, אל תתמהמה. ואת יודעת, הפסוק האחרון של הפרשה, הוא חוזר, כתוב, ויפגעו בו מלאכי אלוהים, ויאמר יעקב כאשר ראה מלאכי אלוהים זה, ויקרא שם המקום מהו מחניים, מחניים כאילו יש מחנה שליווה אותו בהתחלה ומחנה בסוף, זה ממסגר לנו את כל סיפור פרשת ויצא. וואי ליאת, לאן את רוצה לקחת את זה? דווקא אני פחות רוצה לקחת את זה הפעם ברשותך, למסגור הזה או אל חלום יעקב, שהוא סיפור מדהים בעיניי, חלום יעקב. ואתה יודע, אני ככה אומרת לך אינטואיטיבית, שחשבתי שלסבא שלו, לאברהם, אלוהים והמלאכים לא נגלו בחלומות. הם נגלו אליו ממש. ופה ליעקב, ההתגלויות הן כל הזמן בחלומות. ואני ניסיתי להבין למה, אבל לא נתמקד בעניין הזה, כי אני חייבת להגיד לך שכשקראתי את הפרשה הזו שוב, קראת השיחה שלנו, ובעיניים של אישה בכלל, ואישה במאה ה-21 בפרט, אני ממש טולטלתי מהסיפור של רחל ולאה. טולטלתי מהאומללות. טולטלתי מהתלות, מהאומללות, מחוסר השקט, מחוסר היכולת של אישה לחיות בשלווה, לדעת שהיא נאהבת על ידי גבר אחד, שאוהב רק אותה, שנאמן רק לה, שמסור רק לה, וכמה מאמצים לנוסות בשביל לזכות באהבתו של הגבר הזה, באהבתו של יעקב. עכשיו, ללאה, האומללה, שאבא שלה מסיא אותה לגבר שלא אוהב אותה, וזה ידוע שהוא לא אוהב אותה. הרי כולם שם ידעו שהוא אוהב את רחל, ההצהרה הייתה שהוא עובד 7 שנים בשביל רחל, ואיזה ביטויים יפים יש לנו ברחל בתך הקטנה, זה מהפרשה הזו, כימים אחדים, כמו היו בעיניו כימים אחדים, שהפכה אחר כך לספר של מאיר שלו גם, כל הביטויים הנהדרים האלה הם חלק מהפרשה הזו ומהסיפור המדהים הזה. והנה לצאת לגבר, להינסה לגבר שהיא מהרגע הראשון יודעת שהוא לא אוהב אותה, שהוא אוהב את אחותה הקטנה, והיא עושה מאמצי על להלדת ילדים כדי להיות אהובה על הגבר הזה, והן שתיהן, ולאחר מכן, רחל מצטרפת למרדף הזה, היא לא מצליחה לחיות בביטחון שיעקב פשוט אוהב אותה כפי שהיא. והיא עסוקה, אמנם רחל רוצה ילדים, ולא ברור שהיא רוצה ילדים רק מכיוון שהיא חוששת לקשר עם יעקב, יכול להיות שהיא רוצה ילדים כי זה רצון טבעי של אישה, צורך אמיתי של אישה בוודאי להיות אם, ויש לה כאב מאוד מאוד גדול, אבל יש איזה חוסר ביטחון ותחרות בין השתיים, וחוסר שקט, ואתה יודע, בניו אייג'י אומרים overdoing, רציני מאוד בעשייה שלהם, כדי ללדת עוד ועוד ועוד ילדים, מאוד כאב לי, ממש כאב לי, לקרוא את הטקסט הזה, כואב לי לחשוב שנשים צריכות לחיות בחוויה כזו, שאין להן ביטחון שהן אהבות, שאין להן ביטחון שהגבר שנמצא איתן, אוהב אותן. אני גם רוצה להזכיר שזו תקופה שנשים לא יכולות סתם ככה להתגרש ולצאת לאיזה חוג פנויים פנויות, טיול חוג פנויים פנויות, או לצאת לאיזה בר בתל אביב. לא, אין אופציות. את ניסית לו ואת אמורה לחיות אותו את כל חייך. סיטואציה מאוד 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 קשה, מאוד מאוד כואבת, ולצערנו ברמה הנפשית, בעצם המקרא מתאר פה סיטואציה, שלימים גם טובי הפסיכיאטרי, והגידו שזאת חוויה של פיצול שקיימת בנפשם של גברים רבים, בין האישה שהיא האימא לבין האישה שהיא המאהבת. מילא שהפיצול הזה נמצא בנפשו של הגבר, אבוי לנשים האומללות האלה, שלא יכולה להיות אישות אחת. או שאתה מאהבת שנושאים אליה עיניים, או שאתה אימא, ואז לא מאוהבים בך, אבל יש לך ילדים, אז יש מחויבות אחרת כלפייך. אני רוצה קודם... זה גם סוג של מחנה עם הדבר הזה, הדואליות הזאת. נכון, אני חושב שהסיפור שלנו, כל הפרשה... אני מעלות את זה, קשה לי עם זה. אני חושב שכל הפרשה שלנו כתובה באמת במחניים, בכפליים.
זה באמת פרשה שבכלל, כל הסיפור הזה שפתאום יש שתיים, וזה לא השפחה ש... לא, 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 זה משהו אחר לגמרי. כאילו זה... אני רוצה אבל, שנייה לפני שצוללים פנימה לתוך המילים עצמם, אני רוצה להגיד לך, אני לא, אני משער, אני לא פרגן לעצמי, אבל אני משער שאת מרגישה את הטלטלה, בתור אישה את מרגישה את זה הרבה יותר ברחם, הרבה יותר קרוב מאשר אני. אבל אני חושב שצריך להגיד שגם גברים צריכים להיות מחויבים לכאב הזה לא פחות מנשים. זאת אומרת, זה לא יכול להיות נחלתן של נשים שמאירות פרוז'קטור לכאבים האלה. אנחנו כחברה אמורים לייצר משהו אחר. אני אומר את זה עכשיו מהצד של הגבר, שאומר, זה לא נכון. יש פה משהו במערכת ההרמונית של בית, משהו נורא קשה, אני אספר לך סיפור נורא, נורא, נורא מטלטל. לפני שנים, שנים, אני חושב שזה אולי 20 שנה, היה לי שיעור פרשת שבוע שהיו באים אליו, זה היה מין סצנה ירושלמית כזאת של פנויים, פנויות בימי חמישי בערב, אני תמיד צחקתי, אמרתי, הם יוצאים לבלות, אז הם מתחילים בשיעור שלי, ואז הם יוצאים. זה היה מין... באמת מין אירוע כזה, אירוע ירושלמי, שיעור חמישי בערב. ככה זה בפנויים פנויות ירושלמים, הולכים לשמוע שבוע. זה באמת מגניב, זה היה המון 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 חבר'ה, המון, אני אומר המון במושגים של מאוד. מאוד יפה אבל, כן. ופעם אחת, שבת פרשת ויצא, יום חמישי בערב, אני מתחיל את השיעור על הדמות של רחל ולאה שתכף נדבר, ואני מדבר בדיוק כמו ש... בדיוק, בדיוק כאילו במילים שלך, על רחל, שהיא... השתמשתי במילים של הרב עדין שטיינזלץ, שהוא אומר שהיא הייתה מין צעצוע רומנטי, ככה הוא השתמש במילים האלה, שזה ביטוי זוועתי. הוא אומר, היא בכלל, בעיניים של יעקב, הוא לא ראה אותה בתור אמא, הוא ראה אותה בתור בת זוג לאהבה, הוא רצה אותה יפה, הוא רצה אותה כמות שהיא, שלא תתחיל להתנבל לו עם כל מיני חוויות של לידה ועוד לידה ועוד לידה. שלא יהיו לה כמתי זקנה. כן, הוא רצה אותה מתוחת אור, הוא רצה אותה יפה, ולידה יש את לאה שהיא הבית. ואני ככה מתאר את הדבר, ולקראת אמצע השיעור נעמד אדם, אני לא הכרתי את האנשים. כאילו, את יודעת, זה סצנה כזאת, זה לא אינטימי. נעמד איש, אני לא יודע, מבחינתי הוא היה בן בלי גיל, והוא אומר, הרב, ככה, באמצע השיעור, בפני כולם, כאילו עוצר אותי באמצע, אומר, הרב, אני רוצה לספר משהו. הוא אומר, אני הגעתי לפה מפתח תקווה, עם בחורה שאני יוצא איתה, קבענו להיפגש בשיעור, ואנחנו כבר מסובכים אחד עם השנייה, כבר תקופה ארוכה, ואני לא יודע, היא כן תהיה אשתי, היא לא תהיה אשתי, כן. ועכשיו תוך כדי שיעור, אני מבין שהיא תהיה אשתי. וככה הוא נתן כאילו מן הצעת נישואים בלייב באמצע השיעור. ואני מסתכל ואני אומר, מה עבר לו בראש? הוא כאילו אמר, מה, אני משלים עם זה שהיא לאה, וכאילו, מה עבר לו? האם זה אמור להיות מחמאה לבחורה שהוא יוצא איתו? אני, במקום לפרוץ בשמחה, כולם התחילו לשיר לו, והיה מין סצנה כזאת של עוד ישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים, כל ססון כזה, ואני לא, אני לא. אני קראתי להם אחרי השיעור, ודיברתי איתם על הדבר הזה שנקרא רחל ולאה, על איך אתה מסתכל על בת זוג שלך, לא בתור איזו השלמה שאתה אומר, טוב, אז היא לאה, אז אני אבנה איתה את הבית ואתה, מפנטז על איזה רחל שלא קיימת לך. ואני רוצה לעשות איתך את הדרך הזאת עכשיו עם יעקב, כי זה באמת סיפור מטלטל נורא, ואני אומר, אני מצטרף לטלטלה שלך, אבל גם מהצד שלי. בסדר? אז שמחה. עם ההקדמה הזאת, בואי נצלול פנימה. אנחנו, מה את אומרת? נוותר על עומר פרנקל, בסדר? כי נלך לאט לאט עם הפסוקים. טוב. בסדר? יאללה. בסדר. רגע, רגע, צריך לפתוח בראשית, איפה אתה בראשית? תודה, אני, כאילו, התנ"ך פתוח בכל מיני מקומות, אבל אנחנו צריכים את בראשית, תצילו. רגע. נגיע לשם. נגיע לאט לאט. נגיע לבראשית, ונוותר, כמו שאת אומרת,
נוותר קצת בלית ברירה על הסיפור של החלום הראשון והסולם, שזה סיפור, אנחנו יודעים שהוא סיפור מופלא, אבל תפסת מרובה, לא תפסת, נכון? כן, אז, תפסת שתיים, זה מספיק. אפשר גם לעבור לארבע, אבל אנחנו נסתפק בשתיים. אוקיי, אוקיי. אז רגע, אני מגלגל את זה להתחלה של הסיפור. בסדר? וואו, זה פרק כפתת או למד, שם אנחנו מתחילים. פסוק תזיין, אני חושבת, לא? כן, את אומרת שנתחיל משם, בסדר גמור. כן. אז הנה, אנחנו פה. אופס. אבל אנחנו לא רואים את המסך. לא רואים? אז אני אפתח עוד פעם. שניונת. רואים? כן, עכשיו רואים. אוקיי, אז אנחנו אחרי הסולם, ויעקב מגיע בפרק כפתת, למי שמחזיק בבית את התנ"ך או את החומש, אז יעקב הגיע למקום, והוא רואה את עדרי הצון והאבן גדולה על פי הבאר, שזו תמונה הכי פסטורלית בעולם, אנחנו מכירים אותה, ואז, נכון, הוא רואה פתאום, מה נתחיל מפה? נתחיל אפילו מההתחלה. הוא רואה את הרועים, והוא אומר להם, תגידו, מאין אתם? והם אמרו, מחרן אנחנו, זאת אומרת שהוא היה ליד העיר. הרב בני, נעלם לנו הדף, ואני גם לא שומעת אותך. אתה במיוט. זהו. רגע, אז איפה עצרנו? בואו נחזור עוד פעם. אנחנו בבאר, כשהוא אומר להם, החי מאין אתם, ויאמרו מחרן אנחנו, ויאמר להם, הידעתם את לבן בן החור, ויאמרו ידענו, ויאמר להם, השלום לו, ויאמרו, עכשיו נקודותיים, ויאמרו, שלום, והנה רחל ביתו באה עם הצון. כל זה, זה משפט תשובה שלהם. זאת אומרת, הם אומרים שלום, והנה רחל. הם מצביעים, ותשימי לב שבמילה רחל ביתו באה עם הצון, שזה פועל, מה שנקרא, הווה מתמשך. היא באה עכשיו, הדגש נמצא על האות א', היא באה, באה עם הצון. ויומר, עכשיו הוא אומר, אין היום גדול, לא את האסף המקנה, השקוע הצון הוא לכו ראו. כאילו עכשיו הוא הסדרן העבודה של האמוניה. זה קטע נורא מצחיק הפסוק הזה. זה כאילו, הם עובדים של מעץ, והוא בא בשם, כאילו, הוא אומר, מה אתם מתבטלים? והם אומרים לו, אתה לא מקומי, אתה לא מכיר את הז'אנר. לא נוכל עד אשר יאספו כל הדרים וגללו את האבן מעל פי הבאר והשכינו את הצון. ואז פסוק ת', עודנו מדבר עמם, ורחל באה, את רואה שהטעם זז לאות ב', רחל באה, זאת אומרת, עד שהוא גומר לדבר, הפועל כבר נגמר והיא כבר נמצאת שם. רחל באה עם הצון אשר לאביה כי רואה היא. והיא כאשר ראה יעקב את רחל, בת לבן אחי אמו, ואת צון לבן אחי אמו, כנראה היה המון צון שם, ויגש יעקב ויגל את האבן מעל פי הבאר, וישק את צון לבן אחי אמו. זה אותו יעקב האנמי מהפרשה הקודמת, אותו יעקב החיוור הזה, איש תם יושב אוהלים, פתאום הוא נהיה גברתן כזה, שהוא מסוגל לגול את האבן מעל פי הבאר, כשהמקום, כל הדרים הרועים מחכים, כי הם ביחד רק יכולים, אבן כבדה על פי הבאר. זו תמונה של אהבה שמסוגלת להתגבר על כל הפיזיקה, נכון? כוח המנוף של אהבה מצליח למנף את האבן הזאת מעל פי הבאר, ואז יש פה משחק ספרותי יפהפה, וישק את צון לבן אחי אמו, וישק יעקב לרחל, שזה דבר מדהים, היית אומרת, רגע, רגע, תבקש רשות, ככה, מה אתה מתנפל עליה? את אמרת מקודם, ביטוי שאני חושב שהוא מלווה את כל הסיפור, אמרת על רחל ולאה שהם overdoing, אבל תסתכלי על יעקב מה זה overdoing, תראי מה זה היפר-אקטיבי, זה
אם הייתי אומר שזה עשיו, הייתי אומר, אוקיי, אדמוני, ויטלי, אבל זה יעקב אשתם יושב אוהלים, הוא יוצא מגדרו. אני לא מרגישה, סליחה, אבל, סליחה שאני אומרת את זה, אבל אני לא מרגישה פה אוברדוינג. כי באוברדוינג שלהם, אנחנו עוד מעט נראה את זה, יש המון מאמץ. הם נורא, הם כל הזמן עסוקות מתוך החרדה לאבד אותו, הן עסוקות כל הזמן במאבק הזה. אני לא מרגישה שהוא עושה את זה מתוך מאמץ, הוא עושה את זה מתוך התלהבות. איזשהו רגע של עושר מאוד, אנחנו מכירים את זה, שאנחנו נורא נורא מאושרים, ואני עושה את זה רליטים. ואז אתה עושה המון המון דברים, יש לך כוח לעשות המון המון דברים מרוב עושר, ואתה ככה עושה אולי overdoing, אבל זה מתוך עושר, זה לא מתוך מאמץ. לא, אני מסכים, אני מסכים. זה ברור שהדוינג שלו, את אומרת, אינה מאושר, הוא באמת נראה לי פה בעננים. זאת אומרת, אפילו אולי אנחנו דילגנו על ביטוי שסתם בא לי לחזור אליו, תסתכלי על הביטוי הזה לפני שהוא מגיע, הפסוק הראשון, וישא יעקב רגליו. ככה כותבים ריקוד. וישא יעקב רגליו. אני אומר לך, אם מותר להגיד באחריות, אם הייתי עכשיו מורה לתנך, הייתי כותב על הלוח לתלמידים, וישא יעקב, והייתי עושה מקום ריק, ואתה אומר, תשלימו את המשפט, ממילים שנמצאות בתנך. אז למשל, וישא יעקב קולו, או וישא יעקב פניו. כלומר, יש נשיאת קול, יש נשיאת פנים. המקום היחידי בתנך שכתוב וישא יעקב רגליו, זה כאן. הוא רוקד אל המקום. זאת אומרת, אחרי חוויית הסולם, הבן אדם נמצא בעננים. ופתאום, הוא טיפס למעלה. זה בינגו, זה כן. בינגו, הנה רחל באה עם הצון. והוא נותן הנשיקה ובוכה, אבל הבכי הזה, זה בכי, כמו שאת אמר, זה עושר. זה עושר, כאילו הכוכבים הסתדרו לו. ויגד יעקב לרחל כי אחי אביה הוא וכי בן רבקה, ותרוץ ותגד לאביה. והי כשמוע לבן. את שם יעקב בן אחותו, וירוץ לקראתו, תראי, הכל נעשה שם מכזאת ריצה, ויחבק וינשק לו, והביאו אל ביתו, ויספר ללבן את כל הדברים, ויאמר לו לבן, אך עצמי ובשרי אתה, ויש ממו חודש ימים. כלומר, החודש הזה טס, אף אחד לא סופר את זה בכלל. כלומר, ואז, תגיד לי מה מזכורתך, וללבן שתי בנות, כאן אפשר להתחיל את הסיפור. שם הגדולה לאה ושם הקטנה רחל. ועכשיו אני גם רוצה להזכיר שכשהתנך אומר גדולה וקטנה, זה יכול להיות גם הפרש של 10 דקות. נכון? כי עשיו הוא הבן הגדול ויעקב הוא הקטן, ויש ביניהם הפרש של תאומים שהקטן אוחז בעקב הגדול. זאת אומרת, אולי הייתה דקה ביניהם, אבל לאחד קוראים גדול ולאחד קטן. ללבן גם יש שתי בנות. הגדולה לאה והקטנה רחל. ואת אומרת, אוקיי, אז מי שייכת למי? עיני לאה רכות. ורחל הייתה יפת תואר ויפת מראה. וכמובן, כולם שואלים, רגע, מה זאת אומרת רכות? מה זה רכות? איך את מבינה סתם, בלי פרשנים, את העיני? אני שמעתי את כל הפרשנויות שהיא הייתה חולנית וכולי, אני חושבת שפה במידה רבה אפשר לפרש את זה כבר כהתחלה של החלוקה של אישה שהיא אמאית, היא ולדנית, היא רכה. המילה הזאת מאוד מתאימה לאימא להיות רכה, אבל אימא לא חייבת להיות יפה, אימא צריכה להיות רכה, אישה שהיא מאהבת צריכה להיות יפה. אני עושה פה חלוקה מאוד מאוד קטגורית, אבל אני רואה את הקטגוריה הזאת פה. אין אלה הרכות, יש לנו פה אישה שהיא רכה, היא טובת לב, אני מניחה, אימא כזאת, אימא, אבל לא מאוד אטרקטיבית כנראה מבחינת הנראות שלה, לעומת אחותה, שהיא ללא ספק אטרקטיבית עד מאוד, והיא זו שתופסת אותו ברגע הראשון. זה נורא מעניין. נורא מעניין הביטוי, רכה. לא, זו פעם השנה שאני רואה את זה ככה, תמיד אני ראיתי את זה כאילו שיש לה, היא עייפה, את יודעת, אתם אומרים, היא עייפה, היא חלשה, היא חולנית, אלה הפרשנויות ששמעתי עד עכשיו, ופתאום חשבתי שאולי הכוונה פה היא אחרת. יפה, זה נורא. אז הקונטרסט לרחל הוא נורא, הוא מתחיל פה, הוא מתחיל פה.
מנגידים את רחל ולאה, ובעצם מפה מתחיל הסיפור. ויהב יעקב את רחל. זה המספר לא עושה הנחות. לא עושה הנחות. ויהב יעקב את רחל ויומר, אעבודך 7 שנים ברחל, ביתך הקטנה, שלא יהיה אי הבנות. ויומר לבן, שזה משפט נהדר, טוב טיטי אותה לך, מטיטי אותה לאיש אחר. נכון? טופה לטוטוריטו. טוב טיטי אותה לך, מטיטי אותה לאיש אחר. את יודעת שהאשכנזים שמחליפים, או גם תימנים, שמחליפים בין תף דגושה לתף רפויה, זה כשיש לך דגש בתוך התף, זה תף, וכשאין דגש בתוך התף, אומרים את זה כמו סמך. אז זה יוצא עם תת, זה טוב טיטי עושה לך, מטיטי עושה לאיש. כאילו, זה קטעים. צור, אוקיי. לבן שמח או לא שמח? טוב טיטי אותה לך, מטיטי אותה לאיש. לא. שפה עם עדי. הוא לא שמח. ויעבוד יעקב ברחל 7 שנים. ויהיו בעיניו כימים אחדים באהבתו אותה. זה מה זה תיאור ספרותי לא מחויב המציאות. אבל נכון, נכון, שזה כל מדידת הזמן, מהרגע שהוא מגיע ויישא רגליו, מהרגע שמתחיל הפרק, הזמן טס. הזמן טס כי זה מה שזמן באהבה יודע לעשות. פשוט זה אף להם, זה אף להם. ובעיניו היה 7 שנים כימים אחדים באהבתו אותה. ויאמר יעקב אל לבן, הווה את אשתי, כי מלאו ימי, ואבוא אליה. ויאסוף לבן את כל אנשי המקום, ויעז משתה, ויהי בערב, ויקח את לאה ביתו, ויבוא אותה אליו, ויבוא אליה, ויתן לבן לה את זלפה שפחתו ללאה ביתו שפחה, ויהי בבוקר, והנה היא לאה. עכשיו נעצור שנייה. אני שואל את עצמי 1,000 פעמים את היחס בין הפשט והדרש, מה עבר בראשן של רחל ולאה בלילה הזה. אז יש מדרש נורא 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 מפורסם שהם עבדו בצוות, שרחל ולאה עבדו בצוות, וכשבאי בערב ויקח את לאה, ויבוא אותה, ויבוא אליה, איך זה קרה? איך זה קרה? אז תסתכלי, כאילו, אני אומר, זה מדרש כל כך מפורסם, שרגע, אני אפתח את המדרש, שמתאר איך הדבר הזה קורה, שהוא בא אליה בערב, רגע, זה כאן, כן. פה עוד שנייה. הוא מספר את כל הסיפור. לא, זה מדרש אחר, סליחה, אני פותח במקום הלא נכון. אני אגיד את זה שנייה בעל פה, בגלל שזה, כל הגננות, נדמה לי, בטח במגזר הדתי, הם סיפרו את הסיפור הזה, על כך שרחל מסרה את הסימנים לאחותה. נכון? מכירה את איזה דבר זה? כשאין חשמל, יש אוהל של זוג הכלולות, אחרי 7 שנים באהבתו אותה, ואז היא מוסרת רחל את הסימנים האינטימיים, היא מוסרת ללאה אחותה. עכשיו, לימדו אותי את זה מגן הילדים בחינוך הדתי, דרך כל השרשרת, אף פעם לא אמרו לי מה זה נקרא שהיא מסרה לה את הסימנים. מה זה הסימנים האלה שהיא מסרה, שדרכם יעקב ידע כמעט בוודאות שהוא שוכב עם רחל ולא עם לאה. זאת אומרת, שהוא שוכב, סליחה, עם לאה ולא עם רחל. כלומר, מה נקרא סימנים? האם היה איזה קוד ביניהם? האם היה איזה לחש ביניהם? האם היה משהו מה זה האינטימיות הזאת שרחל כאילו עובדת בצוות ומוכלת, מוכלת על יעקב ומוסרת את לאה למיטת הכלולות עם יעקב? סיפור מטורף, סיפור מטורף. מה את חושבת על רחל בקטע הזה בעינייך? בפשט, בדמיון שלך? אני חושבת שזה סבל נורא. אני לא כל כך יודעת למה סיפרו את המדרש הזה.
לא יודעת. כדי לספר אחוות החיות. כן. אני, יש לי קושי גדול, גם עם אחוות החיות האלה, כלומר, למה צריכה להיות אחוות החיות שאחת מקריבה את עצמה? לטובת העניין הזה, אני חווה פה סבל מאוד גדול מצד שתיהן. את רואה מול העיניים. אבל אין שום אינדיקציה לכך במקרא. מה שיש במקרא זה אחר כך מתיחות מאוד גדולה בין שתיהן, וכעס מאוד גדול בין שתיהן, אנחנו עוד מעט נגיע אולי לסיפור הדודאים. כן, אז בעצם אנחנו... זה גדול שיש בין השתיים. אנחנו מחזיקים ביד לפי הפשט שרחל מושתקת, מושתקת, לילה. לא יודעת אפילו. מה, לא ידעה שהיא מיועדת להתחתן? אני לא יודעת מה היא יודעת, מה סיפרו לה, אולי אמרו לה הלילה הזה, לא, מחר תפגשי אותו, אין לדעת מה אמרו לה. וואו. אולי אמרו לה, תלכי לישון מוקדם, אנחנו לא יודעים מה היה שם. והיא בבוקר והנה... לא יודעת, יכול להיות בת 13-14, לא? זה דבר מדהים, והי בבוקר והנה לאה. את רואה את הרשי הזה בצד שמאל? בלילה היא לא הייתה לאה, רק בבוקר היא נהייתה לאה. לפי שמסר יעקב סימנים לרחל. וכשראתה רחל שמכניסים לו את לאה, אמרה עכשיו תיקלם אחותי. עמדה ומסרה לה את אותם הסימנים. ככה התלמוד ורשי הם בוחרים להביא, והי בבוקר והנה לאה. ובלילה, עכשיו, דבר אחד בטוח שהמדרש צודק, שיעקב בלילה לא ראה שזאת לאה. בלילה הוא חווה את האינטימיות של המיטת כלולות. אבל בלילה אולי הוא לא ראה כלום. הוא לא ראה כלום, הוא שתה יין, הוא היה, הוא לא ראה. הוא היה עם אישה, הוא היה עם אישה בלילה, ובבוקר הוא רואה שהוא שוכב עם לאה. עכשיו, זה, את יודעת, once שכבת עם לאה, זה הכלולות שלך, זה הקידושים שלך, התקדשת אלה. אין, זה גלגל שלא חוזר. ואז הוא פונה אל האבא, מה זאת עשית לי? הלא ברחל עבדתי אימך, ולמה רימיתה אני? ויאמר לבן, לא יעשה כן במקומנו לתת הצעירה לפני הבחירה, מלא שבועה זאת, וניתנה לך גם את זאת בעבודה אשר תעבוד עם אני, עוד 7 שנים. עכשיו, להוציא ממה שבדרך כלל מלמדים, שעכשיו 7 שנים נוספות הוא התחיל לעבוד, ורק בתום 7 השנים הוא קיבל את רחל. זה לא מה שכתוב פה. הוא אומר, תשבע לי, ואז ויסכם, וימלא שבועה זאת, כלומר, הוא מילא שבועה זה אומר, הוא נשבע לו, ואז הוא מוסר את רחל מיד ליעקב לאישה, ויתן לבן לרחל ביתו את בלה שפחתו. עכשיו מתחיל המרוץ, ויבוא גם אל רחל, נכון, הוא היה אצל לאה, עכשיו הוא אצל רחל, ויאב גם את רחל מלאה. זה משפט נורא. כשכתוב מקודם שיעקב אוהב את רחל, זה משפט ניטרלי. שואת, איש אוהב אישה. אבל כשכתוב בפסוק למד, ויבוא גם אל רחל, ויאב גם את רחל מלאה, זה כבר מילת יחס כמותי או איכותי, אומר, זה כבר לא אהבה ניטרלית, זה אהבה אל מול היעדר אהבה. אותך יותר, אותך אני מעדיף, ויעבוד עמו עוד 7 שנים אחרות. רואה, 7 השנים אחרות זה אחרי החתונה עם רחל. אז יש לו את לאה, ועכשיו יש לו את רחל, והוא עובד עוד 7 שנים כדי למלא את השבועה לרחל. במהלך 7 השנים האלה, מתחיל הבית להתמלא בילדים. אז הנה אנחנו עוברים 9 חודשים, ויער אדוני, כי שנואה לאה. זה כבר לא אהובה, זה כבר שנואה. שנואה זה ליגה אחרת. ויער אדוני כי שנואה לאה, ויפתח את רחמה ורחל הכרה. ותער לאה ותלת בן, ותקרא שמו ראו בן, כי אמרה ראה אדוני באוניי, כי אתה יהבני אישי. וואי. קודם כל, אני רוצה, סתם, קודם כל בא לי להגיד שכש,
אנחנו בשפה מדוברת אומרים בעל ואישה, זאת לא שפה מקראית. בשפה המקראית איש ואישה. הנביא הושע אומר לנו, ביום ההוא תקרי אישי ולא תקרי לי בעלי. כלומר, הזוגיות הנכונה זה איש ואישה. אבל השם הראשון שבוחרת לאה, היא אומרת, ראובן כי אמרה ראה השם בעוני. הילד הזה הוא תזכורת לעליבות, שנואה אנוכי. והיא אומרת, אולי בזכות הילד אתה יאהבני שהבאתי לו בן. עוברת עוד שנה. ואתה ארוד ותלת בן, ותאמר שמע אדוני כי שנואה אנוכי. ויתן לי גם את זה, ותקרא את שמו שמעון. שמעון, שנואה. עוד בן, שנה שלישית. ותאמר אתה פעם ילווה אישי אליי, כי ילדתי לו שלושה בנים. קרא שמו אליי. כל השמות האלה זה שמות של שוקה נוראה, ממש נואשת, של לאה לאהבה. היא כל כך מחפשת את התשומת שלו, היא כל כך רוצה שהוא יאהב אותה. ואז מגיע הילד הרביעי, ואתה ארוד ותלת בן ותומר, הפעם עודה את אדוני, על כן קרא שמו יהודה, ותעמוד מלדת, אם מותר לי להוסיף, ותעיף את יעקב מעל פניה. לא סופרת אותו. אני חושב שפה לאה מתחילה את סיפור חייה, בילד הרביעי. למרות שאחר כך ההידרדרות חוזרת על עצמה יותר מאוחר, אני רוצה גם להסכים, נכון, היא כבר לא עסוקה בתלות, היא עסוקה, מריומה מבית השנתי תמיד אומרת, היא עברה ילדות מאוד קשה, מריומה, ועברה התעללות מינית, ונזרקה לרחוב מגיל צעיר, ותמיד שהיא מספרת את הסיפור שלה, היא אומרת, רגע מהפך בחיי היה כשהבנתי שאני מפסיקה להיות קורבן. וזה במידה רבה מה שקרה פה ללאה. היא מפסיקה להיות קורבן, היא לא חיה בתחושה של מסכנות ותלות, היא חיה בתחושה של הכרת תודה, בקרבה לאלוהים, ופה היא מתעצמת. ולראיה, הילד הרביעי הזה, יהודה, שקיבל את העוצמות האלה מהלידה, הוא יגבר על כל אחד. הוא יהפוך להיות המנהיג. למרות בן הרביעי, הוא יהיה שליט על כל אחד, יהודה. זאת אומרת, העוצמות האלה של לאה מגלה בלידה של יהודה, יעברו אליו גם שיח, גם בהמשך, וממנו ייצאו שושלת של מלאכים. כלומר, זה ממלכה תצא מהילד הזה מיהודה, בגלל שאימא שלו הפכה לסוג של מלכה ברגע הזה. היא מלכה לפני עצמה. עוד מעט נראה עוד הידרדרות, זה לא יחזיק כל כך בסיפור הדודאים, אנחנו נראה עוד פעם את הכאב הגדול, אבל היא באמת חזקה. היא כבר לא צריכה את הדבר הזה, היא עומדת בזכות עצמה, זה מאוד יפה, וזה גם עדיין מאוד עצוב, כי עדיין לאישה הזאת אין אהבה של גבר, אז בסדר, יש לה את עצמה, יש לה ארבעה בנים שיכול שנותנים לה המון כוח, והנה שהיא מסוגלת גם לחיות ללא אהבה של גבר, ושזה בסדר לחיות ללא אהבה של גבר, ויש לה גם זכות קיום ללא אהבה של גבר. את אלוהים, היא אוהבת את עצמה, היא אוהבת את אלוהים, היא אוהבת את הילדים שלה, היא במקום אחר. זה נורא מעניין שהחלוקה הנוצרית של התורה עוצרת ביהודה. כן. כלומר, סוף הפרק זהו. היא הגיעה לנקודה שבו יש לה קומה. זה נורא מרגש. האמת שהרגע הזה של לאה עומדת מלדת, זה רגע עוצמתי, זה לא רגע, זה רגע נורא נורא חזק של לאה. ואז מתחיל בעצם תמונת המראה, שפתאום המצלמה עוברת להתבונן ברחל. הבית של לאה מלא בילדים. 4, 3, 2, איך כאילו מלא מלא ילדים. ותרא רחל כי לא ילדה ליעקב, ותקנה רחל באחותה. ותאמר אל יעקב, הבה לי בנים. ועם עין מתה אנוכי, ויחרף יעקב ברחל ויומר, תחת אלוהים אנוכי, אשר מנה ממך פרי ותן. לא יפה. האוזניים מצלצלות. לא יפה. כאן אני רוצה להביא פה ברשותך את פירוש רבנו משה בן נחמן, הרמב"ן. ויחרף יעקב
שאין תפילת צדיקים בידם שתשמע ותענה על כל פנים. ובעבור שדיברה דרך געגועי נשים אהובות להפחידו במיטתה, חרה פה, ולכך אמר לה שאינו במקום אלוהים, שיפקוד העקרות על כל פנים. ואיננו חושש בדבר, כי ממנה נמנה פרי הבטן, לא ממנו. וזה לייסר אותה ולהחלימה. והנה הצדקת בירותה שלא תוכל להיסמך על תפילת יעקב, שווה להתפלל על עצמה, אל שומע צעקה, וזהו, וישמע אליה יעקב. אולי נתקן על דעת... וישמע אליה אלוהים. מה? וישמע אליה אלוהים. וישמע אליה אלוהים, כמובן, סליחה. אולי נתקן על דעת רבותינו, כי יעקב אי אפשר שלא נתפלל על אשתו אהובה, כי הכרה היא אלא שלא נתקבלה תפילתו, הוא בא רחל להתעולל עליו לאמור, שייתן לבנים וכו' וכו'. הרמב"ן פה נוגע בנקודה הזאת של איך זה יכול להיות. איך זה יכול להיות שככה הוא מדבר לאשתו? זה לא יכול להיות, נכון? עכשיו, זה, זה, זה נכון, הרמב"ן הזה הוא כואב את הכאב. ואם אני מטייל בתוך הפרשנים, אז אני אומר, אפשר ממש ככה לראות אותם אחד-אחד, לא מבטרים, נכון? אשר מנע ממך, את אומרת שעשה כאבא, אני כאבא, אבא לא היו לו בנים, אני יש לי בנים. ממך מה? ממש אכזרי נורא. נורא. אכזרי נורא. נורא. הם כולם שמים לב לזה. כולם שמים לב לזה. כאילו... לא, אבל זה יכול להיות... כן. אני רוצה להגיד עוד משהו. קודם כל, זה מעלה שאלות לגבי אהבתו אותה. זאת אומרת, איזה מין אהבה זו, וזה מחזיר אותי... לדברים שתיארת של הרב עדין שטיינצלץ בהתחלה, שהוא לא מתאים לו בכלל שהיא תרצה להיות אימא. זה לא מתאים לו הדבר הזה, הוא לא צריך אותה כאימא, יש לו פונקציה אחרת בחייו, היא תהרוס לו איזה פנטזיה, והוא בכלל לא רוצה את השינוי הזה, מאוד נוח לו במצבו, ושם אותו במקום מאוד מאוד רע ומכוער, וזה גם לא מקום של אהבה אמיתית. זה לא מקום של אהבה אמיתית. אני רוצה להציג פה עוד אופציה פרשנית, והיא... שדווקא בגלל שהוא אוהב אותה כל כך, נורא קשה לו לשמוע את התלונות. זה קורה ללא מעט גברים שמאוד עסוקים בלשמח את הנשים שלהם, לשמח, ואז, את יודע, אומרים הרבה פעמים לנשים, אל תמתחו ביקורת על גברים, גברים לא אוהבים ביקורת. אז יכול להיות שהוא פשוט לא עמד בביקורת הזאת, דווקא מתוך זה שהוא כל כך אוהב אותה, הוא לא יכול לשמוע ביקורת, הוא רוצה שהיא תמיד תהיה מאושרת, ושהיא תמיד תהיה שמחה, מכיוון שברגע שהיא לא שמחה, הוא מרגיש שהוא אחראי לעובדה שהיא לא שמחה, וזה מטיל עליו עול מאוד מאוד כבד, ובמובן הזה, גם אם זו תשובה מאוד קשה ומכוערת, אפשר להתבונן בצורה מעט סלחנית, אל יעקב, כך נדמה לי. אני רוצה גם להגיד למה, כי אני כן חושבת שהוא אהב אותה מאוד, וא', הוא עבד בשבילה עוד 7 שנים, שזה ממש לא ברור מאליו, הוא עבד בשבילה 7 שנים בהתחלה, הוא לא עבד בכלל בשבילה, ולאחר מכן הוא עבד עוד 7 שנים, זאת אומרת, הוא באמת אהב אותה מאוד, והשקיע בה הרבה. חוץ מזה, אני לא תנגיע לכך, אבל לאה יולדת עוד ילדים, ועוד ילדים, ועוד ילדים, ועוד ילדים, רחל, שסוף סוף, אחרי מאמצי על יולדת יוסף, זה רגע המפנה של יעקב, זאת אומרת, יעקב מרגיש שסיפורו בחרן הגיע לידי גמר, רק שנולד לו בן לרחל, זאת אומרת, שם המימוש הגדול שלו, ברגע שנולד יוסף, עד שנולד יוסף, הוא לא זז מהמקום. ורק שהיא יולדת את הבן הזה של שניהם, הוא עושה את התפנית הגדולה וחוזר לארץ. כאילו הגיע איזשהו מימוש, הוא יכול לעשות איזשהו וי גדול על המימוש הזוגיות שלהם, ורק אז הוא חוזר לארץ. לכן אני כן סבורה, למרות שהטקסט הזה מזעזע, אני רוצה לפרש, לקחת דווקא למקום הפרשני שהוא לא עמד בביקורת שלה, כי הוא לא יכול לעשות את העובדה שהוא לא משמח אותה או שהיא עצובה. אני הולך איתך חצי דרך, זאת אומרת, על הקטע הזה של אהבה, אין עוררין, אין עוררין שהוא היה כרוך באהבה לרחל, זה ברור. אבל אני כן הולך בעקבות הרב שטיינזלץ, שהוא לא ראה אותה בתור אימא, הוא ראה אותה בתור אשת חיקו, אהובתו, כל תשוקותיו, אבל לא בתור אימא. אני רוצה להגיד רק הערה קטנה, לפני שאני חולק עלייך על הקטע של יוסף, שאני אומר לכל חבריי, הגברים, הרבנים, המחנכים, ההורים, לא משנה, כשאישה מגיעה ואומרת, אם עין מתה אנוכי, זאת אומרת, היא צועקת מעומק הרחם שנמצאת בתוכה, על המימוש של החלק האימאי שבה.
וכשבאים כל מיני מטיפנים, או כל מיני מוסרניים, וכל מיני אומרים, יש לכם מימוש אחר, ולא, לא, לא, אתה לא מבין כלום. פשוט, אני אומר, אנחנו, הגברים, תסתמו. פשוט תסתמו. כשמישהי באה ואומרת, אם עין מתה אנוכי, היא מתכוונת למהות שלא ממומשת אצלה, וצריך לתת מרחב לדבר הזה. וזה נכון לגבי נשים שלא זכו לזוגיות, ורוצות לממש את החלק הזה של אימהות ללא זוגיות, וזה נכון לכל מצבי החיים. הצעקה הזאת, אם עין מתה אנוכי, צריכה להדד כל האוזניים של כולם. עכשיו אני רוצה להמשיך איתך מהר מהר, כי את אומרת שכשמגיע יוסף, יעקב הגיע למימוש החלק שלו בחרן, הוא חוזר. בואי נדלג לשם רגע, כי נולדים בני השפחות עכשיו, אנחנו נדלג על זה קצת, בסדר? וסיפור הדודאים, אני לא יודע אם נחזור או לא, אבל נולדים עוד יששכר וזבולון ודינה, ואז אחרי כל השפע הילדים שנולדים לרחל, מגיע פסוק כ"ב, ויזכור אלוהים את רחל וישמע אליה אלוהים ויפתח את רחמה סוף סוף. ותער ותלד בן ותומר אסף אלוהים את חרפתי, שזה ביטוי מדהים, ותקרא את שמו יוסף לאמור יוסף אדוני לי בן אחר. והיא, עכשיו תראי מה קורה, זה דבר, לא שמים לב לזה. יש יוסף. והיא כאשר ילדה רחל את יוסף, ויאמר יעקב אל לבן, שלחני, ואלך אל מקומי ולארצי, תנה את נשי ואת ילדיי, אשר עבדתי אותך בהן, ואליך, כי אתה ידעת את עבודתי אשר עבדתיך. זאת אומרת, בדיוק כמו שאת אומרת, הגיע המומנטום של מציתי את החלק פה, כי יש לי משפחה שלמה, יש לי את ילדי לאה ויש לי את הילד של רחל וילדי השפחות, הגיע הזמן לצאת הביתה, עם כל העבודה שעבדתי. עכשיו, כמה שנים עברו, תכף נראה. ויומר, אנחנו יודעים שהוא עבד 7 שנים, נכון? בהתחלה ועוד 7 שנים, ואז תראי, ויומר אליו לבן, אם נא מצאתי חן בעיניך, ניחשתי, ויברכני אדוני בגללך. ויאמר, נקבה שכרך עליי ואתנה. ויאמר אליו, אתה ידעת את אשר עבדתיך ואת אשר היה מקנך ימי, כי מעט אשר היה לך לפני ויפרוץ לרוב, ויברך אדוני אותך לרגלי, ואתה מתי אעשה גם אנוכי לביתי? ליאת, כאן נולד המשפט האומלל הזה. מתי אעשה גם אנוכי לביתי? אני רוצה עכשיו לדפוק את הקופה של הבית. אני רוצה להתחיל לעשות כסף. זה נקרא אעשה לביתי. לא המציאו את זה כל מיני ראשי ממשלה פורשים, וכל מיני טייקונים. לא, אעשה לביתי זה יעקב אבינו. יעקב אבינו הצדיק רוצה לעשות לביתו. ואז הוא עושה את הסיפור שאנחנו לא ניכנס אליו כבר, עם העקודים והניקודים והברודים וכל הסיפור, ודוד ויעקב, אני מדלג ומדלג ומדלג, בסדר? כל סיפור, תראי את הפסוק האחרון של פרק למד, ויפרוץ האיש מאוד מאוד, ויהי לו צאן רבות ושפחות ועבדים וגמלים וחמורות. האיש מתחיל לגלגל את סיפור חייו בחרן, ואז אני מדלג עוד טיפה הלאה, בסדר? כמה זמן עובר? כמה זמן עובר? תסתכלי מה הוא אומר. ואי בעת יחם הצון, ואשא עיניי ואראה בחלום, והנה עתודים עולים על הצון. עקודים, נקודים וברודים, הוא רואה, הנה החלום השני, הוא רואה את הצון, ויאמר אליי מלאך האלוהים בחלום, יעקב, ואומר הנני, ואומר שא עיניך וראה כל העתודים העולים על הצון. אנוכי האל בית אל, אשר משכת שם מצבה, אשר נדרת לי שם נדר, אתה, קום, צא מן הארץ הזאת, ושוב אל ארץ מולדתך. אני סוגר את המסך. כמה שנים הוא עבד, מאז שהוא התחיל לעשות לביתו? אומרת לנו התורה 6 שנים, כי בסך הכל הוא היה 20 שנה בבית לבן. זאת אומרת, מתי נולד יוסף? בסוף השנה ה-14. עכשיו, 7 שנים ראשונות הוא עוד עבד לפני החתונה. ואז חתונה של לאה, ולמחורת חתונה של רחל, ומתחיל הולדת הילדים, 7 שנים, ראובן,
שמעון, לוי, יהודה, יששכר, זבולון, דן, נפתלי, גד, אשר, דינה, כולם בשבע שנים. אוקיי, זה משלוש נשים. נכון, אבל תזכרי, ארבע מהשפחות, אחת מרחל, ועוד, נכון, ועוד שש מלאה. זאת אומרת, לאה ילדה כל שנה. כשאומרים ותעמוד מלדת, זה לחודשיים, זה לא, זה לא. ומה אני רוצה להגיד? שזה נכון שכשהוא ראה את, כמו שאת מציירת, הוא ראה את התמונה השלמה, אז אמר, זהו, יש משפחה שלמה, רחל ילדה, חוזרים הביתה. אבל אז הכסף בלבל אותו. הוא התחיל לעשות לביתו, והוא התחיל לשקוע ולשקוע ולשקוע, ובא לי להגיד שזה שבע שנים, ועוד שבע שנים, ועוד שש שנים. אם הוא היה נרדם לעוד שנה, הוא כבר לא היה חוזר. עד שהילד יגמור את הקולג', הוא לא היה חוזר. והחלום בלילה, המלאך פורץ לתוך החלום, אומר, עכשיו, עכשיו קום צא. כי אם לא עכשיו, לעולם לא תחזור. מדהים. אני רוצה להגיד משהו בעניין הזה. זה ממש אינטואיטיבי ולא לא עמוק אצלי עד הסוף, אבל זה מתחבר ממשהו למה שאמרת. אני רוצה רגע לחזור, לפני שאנחנו נשמע את השיר המיוחד שבחרנו לכם היום, ממש לתחילת הפרשה לחלום יעקב, ברשותך הרב בני, שאני רוצה רגע, שימו לב איזה אלוהים נגלה אליו בחלום. אם נלך כמה פסוקים קודם לכן, והנה אדוני ניצב עליו, והיה חלום, והנה סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיים, והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו, שזה חלום מדהים. אגב, כל הסיפור הזה מלא תובנות פסיכולוגיות מדהימות. והנה אדוני ניצב עליו, והיא אומר, שימו לב, אני אדוני, אלוהי אברהם, אביך. זה לא נכון, אברהם לא היה אבא שלו. אברהם, אביך ואלוהי יצחק, הארץ אשר אתה שוכב עליה, לך את נינה ולזרחה. עכשיו, אני קוראת את הפסוק הזה, אני אומרת, אברהם לא היה אבא שלו, ולמה לא כתוב יצחק אביך? עכשיו, אתה יכול לקרוא פה, בהמשך לשיחה שלנו בשבוע שעבר, אני אדוני אלוהי אברהם, אביך ואלוהי יצחק הארץ. אבי הארץ. אבל זה לא מתאים לקריאה הזו. אז בוא, שאלה גדולה. ואז, אם נלך ממש ממש לסוף הפרשה, כשלבן רודף אחריו ויש התקלות ביניהם, והם קורטים איזשהו ברית, שימו לב לשבועה של יעקב, איזה מין שבועה הוא נשבע ללבן, ממש ממש בסוף, קרוב לפסוק י"ב. זה פסוק נון ג' בפרק ל' א'. פסוק נון ג' בפרק ל' א', עוד פרק אחד. קצת, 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 לבן רודף אחרה וכועס, למה גנבתם לי את הטרפים וכולי, לא הגענו לכל הדברים האלה, עוד, דילגנו על זה לדעתי. הנה, הנה, מבית, פסוק מבית. לא, פסוק נון ג' אז זה מופיע פעמיים. אוקיי. זה... הנה, הנה, הנה. אבי, סימפ, נכון. לולי אלוהי אבי, אלוהי אברהם, ופחד יצחק היה לי, כי הייתה רקם שילחתני. זאת אומרת, יש פה הבחנה, אברהם המאמין שקרוב לאלוהים, ליצחק, שאין בו מילה אחת על אמונה, ובתיאור שלו יש רק פחד. פחד יצחק. וזה יצחק שראה את העקדה, ויש לי תחושה שזה העקדה הזאת, הייתה כל כך טראומטית, שהיא הצליחה להשריש ביצחק רק פחד. שום דבר אחר. ובסוף, ובסוף נון ג' כתוב שכשהוא, שלבן מציע לו לעשות ברית, וישבע יעקב בפחד אביו יצחק, הוא לא נשבע בכלל באלוהים, הוא נשבע בפחד, שזו אגב שבועה איומה בעיניי. וישבע יעקב בפחד אבי יצחק, הנה זה כתוב פה בפסוק נ"ג, אלוהי אברהם ואלוהי נחור ישפטו בינינו, אלוהי אביהם, וישבע יעקב בפחד אביו יצחק. עכשיו, לצערי, הרב, לא נעמיק בעניין הזה, אבל למה אני אומרת את זה? כי אתה אומר, בעצם היה פה סימן ליעקב, אם אתה לא חוזר, אתה כבר תשקע שם. אני מזכירה לכולם שהעניין הזה של הסכנה ליהודי שיתקע בגלות, מתחילה עם הסיפור של אברהם, שבברית בין הבתרים מספרים לו את סיפור עבדות בני ישראל במצרים. דיברנו על זה בעבר, כלומר, למה דווקא אברהם צריך לשמוע
מאות שנים אחרי, או לא מאות, עשרות שנים לפני, שבני בניו ירדו למצרים וישבו שם 400 שנה ורק אחר כך הם יחזרו. כלומר, העניין הזה של הגלות והסכנה של לשקוע בחומר בגלות, מופיעה פעם אחת אצל אברהם באופן התיאור העתידי, ופה היא מופיעה אצל יעקב ממש בתוך חייו שלו. וליצחק אין את הפונקציה הזאת, יצחק לא עוזב את הארץ, הוא לא יורד לגלות, הוא בן אברהם, שמעביר את אלוהיו אלה, כולל הפחד, מעל הראש של יצחק המקורקע ליעקב לנכד שלו, ומה שיש באמצע את יצחק שלא עוזב את הארץ. עכשיו, אני לא יכולה להיכנס לזה, אבל זו שאלה גדולה, למה הוא לא עוזב את הארץ? האמת ליאת, אני יודע שזה קצת לא נורמלי, אבל את יודעת, השיעור שלנו הוא רביעי ב-11, ואנחנו כאילו כבר מכתוב לנו, אבל יש לי ביום חמישי בערב עוד שיעור פרשת שבוע, ב-929, בשעה 8 בערב, ואני הולך לצלול לתוך הדבר הזה, לכבוד השאלה שלך, אני הולך לצלול אל סיפור הסולם, והסיפור של הקשר של יעקב אל הדמות של אברהם ויצחק בחייו, ובקיצור, אני אלך לחפור לשם, כי אנחנו כבר לא נגיע לזה. לצערי הרב, טוב, אז אנחנו אבל עכשיו את חייבת לספר לנו את השיר שבחרת. כן, אז האמת שאני בחרתי, כן? אני לא יודעת אם אתם צופים בסדרה מלכת היופי של ירושלים, אני קודם כל מצאה לכולכם לקרוא את הספר המדהים של שרית ישי לוי, אני אגיד בקצרה שבסיפור הזה, שהוא סיפור של משפחה שמתגוררת בירושלים, בשנות ה-20 של המאה הקודמת, וממשיך וכו', יש צעיר ויפה תואר שקוראים לו גבריאל הרמוזה, שפוגש אישה, הוא ספרדי, הוא פוגש אישה אשכנזיה שקוראים לה רוחל, הוא פוגש אותה במקרה, והוא מתאהב בה לגרמה כי יפת מראי, ואבא שלו לא נותן לה להתחתן איתה, לא נותנים לו להתחתן איתה, הוא מתעקש להתחתן איתה, ואז אבא שלו פשוט נפטר, ניצר, ואמא שלו בעצם מספרת איזשהו סיפור שאבא שלו נגלה אליה בחלום, והיא מכריחה אותו להינשא לרוזה, שאישה לא יפה, היא עובדת אצלם במשק הבית, והוא ניסה ללא אהבה, ממש ניסה ניסויים ללא אהבה, אבל רוזה יולדת לו בנות, ורוחל והוא לא ממש מצליחים להגשים את האהבה שלהם, בטח לא בצורה מסודרת, ואתה רואה שם בסדרה את הקרע הגדול הזה של גבר שנקרא בין אישה שאוהב נורא לבין אישה שיולדת לו ילדים, וככל שנולדים לו יותר ילדים הוא יותר מחויב אליה ואל הילדים ולא יכול לעזוב. והילה סעדה היא השחקנית שמשחקת את רוזה, שהיא לאה במשמעות הסימבולית, והילה סעדה הוציאה לפני שבועיים שיר יחד עם דוד האור, והיא קרא לו שיר לגבריאל, זה כאילו שיר שרוזה שרה לגבריאל כי אוהבת אותו כל החיים, היא בכל זאת מנסה שהוא יאהב אותו למרות הכל, אז החלטה היום לסיום להשמיע לכם את השיר הזה. בואי ננסה. הוא בלדינו, אבל הרב בני מצא לנו את התרגום לעברית. מצאתי, כן, מצאתי תרגום לעברית, אני מקווה שזה יעבוד יפה. בואו ננסה. לא רואים כלום. שומעים? אבל לא רואים כלום, כן. רגע. שומעים אבל? שמענו, אבל לא ראינו כלום. עכשיו שומעים או לא? כן, אבל לא רואים. עכשיו ננסה לראות. לא רואים. רואים? שנייה. חבל לנו להפסיד את זה, נכון? כן, זה נורא נורא יפה. אז ננסה עוד פעם, רגע אחד. תגידי לי שעכשיו רואים את המילים. רואים את המילים. אז עכשיו האתגר הוא שגם, איך אני אעשה את זה שיהיה גם וגם, וואו, זה אתגר גדול, כי צריך לעשות פעמיים את השיר, אז אני אנסה בכל זאת, טוב? אני אנסה בכל זאת לעשות את השיר לגבי. מה שבא לכם לחכות, כי השיר הזה מהמם. אנחנו לא נוותר עליו, רגע. רבותיי, אנחנו לא אלופי העולם בטכנולוגיה, אבל אנחנו משתדלים. והשתדלות זה דבר גדול בעולם. שיר לגבריאל. כאן. אני מחפשת בינתיים את המילים אצלי.
נעלם לי הרב בני. טוב, אני מקווה מאוד שנהנתם, אני רואה שיש לנו פה איזושהי תקלה טכנית, אני מקווה שנצליח להתגבר עליה. אני רוצה מאוד להודות לרב בני לאו. חזרת אלינו? זהו, נעלמת. אתה במיוט, הרב בני, אתה פשוט במיוט. אתה במיוט. אתה רואה אותי? רואה. זהו. עכשיו אנחנו יכולים לפרט כמו שצריך. טוב, זה היה מרתק ומבלבל, כמו שיעקב היה מבולבל במשך 20 שנה, גם אנחנו קצת התבלבלנו בסוף השיחה, אבל השיר יפה, נכון? קסים, וואו. משקף את הרגשות של לאה וגם של רוזה. חברים, תודה רבה לכם שהייתם איתנו. התוכנית הזו, הפרק הזה יהיה משודר בעמוד הפייסבוק של ארגון המורים הגמלאים. הרב בני לאו, אני מאוד מאוד מודה לך. תודה רבה. תודה לך, לאה. תודה רבה רבה. ואנחנו נמשיך ללוות את יעקב עם הגיעו בחזרה לכנען בשבוע הבא. תודה רבה לכם. ביי.